שלום לכם ילדים, כמו שאתם רואים יש מאחוריי רובה, והיום אנחנו נעשה לכם סרטון של רובים, כי בחיים לא עשיתי סרטון כזה, ורציתי לספר לכם שאף פעם לא הייתי יוטיובר ועכשיו אני כן. רק עכשיו אני עושה לכם סרטונים וזה ממש כיף לי. יש הרבה יוטיוברים שאני רואה אותם והם כיפים ממש. יש גם סרטונים כאלו שאני רואה אותם כאילו שזה ובואו נמשיך ובואו נתחיל. והנה תראו, דבר ראשון הרובה הזה, ודבר שני הכדורים, דבר שלישי הרובה הכי חזק פה, שאני בדרך כלל נותן את זה לאבא, כי הוא אלוף בזה. נכון. וזה הוא עשה את נכון. ובואו נמשיך. אולי לפני כן תספר לנו רגע על הצעצועים שיש לך פה על המשרד שלך. הבנתי ילדים, הוא רוצה שאני אספר לו על הצעצועים שלי. אני חושב שזה יעניין אותם, מה יש לך פה על השולחן שלך, מה יש לך פה? מה זה הצעצועים האלה? בואו נתחיל מפה מימין. מה זה? זה המיקרוסקופ שלי. זה, איך קוראים לזה? מבחנות? והנה השטיחים. נכון, המשטחים, כן. והנה הפקק שעשיתי לכם סרטון עליו, זה היה הסרטון הראשון שלי, אז עשיתי לכם. אתם זוכרים? זוכרים. למה המצלמה שלך נראית כמו עם 3 מצלמות? בוא נמשיך. אוקיי, בוא נחזור לרובים? כן. יאללה, בוא נחזור לרובים. איפה הרובה שלי? הנה, זה הרובה שלי. עכשיו אתם תראו איך אני יורה בביצה הנדירה. יאללה. ואני מנצח את אבא שלי. יאללה. תראו, אני דורך. ותראו, עכשיו אני עושה... חכי. שלוש, 4. וואו, יפה. עכשיו אני אעשה עוד פגיעה אחת, אבל הפעם בנדירה. יש בעיה בכדור אני חושב. ועכשיו אתם תראו איך אני פוגע באמת בנדיר. עכשיו אתם תראו באמת איך אני נוגע בנדיר. זה יהיה הדבר הכי טוב שלכם שראיתם. אתם גם צריכים ללמוד. אבא עשה לי סרטון כזה. 3, 4. היה בזה. הבנתי, חכה. זה לא יוצא. אז זה... חברים, איך אתם יודעים? אתם מתעלמים ממני? חברים, חבר'ה, מה זה? זה פשוט לא יוצא. עכשיו אתם תראו. 3, 4. רגע, מה זה? משהו קרה לה. לחצים, לא לרובה, לחצים. ועכשיו אתם תראו. השאר של סרטון יצא יפה. וגם תשימו לייקים, זה ממש תומך בי. וגם סאבים. וואו! ראיתם איך נגעתי? אני יכול גם לגעת באחרון, תראו. האחרון זה מקום שני. כמו שאתם יודעים. צריך להתרחק ועוד קצת ועוד קצת. וואו. זה אבא שלי אמר וואו, ובא לי לכם, תצפו בסרטון הבאים שלי,
תצפו באותו סרטון שעשיתי לכם מזמן, זה יהיה ממש מזכיר לכם את הסרטונים הכיפים. ביי ביי.